שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי במאי 2016. ירח בסרטן, ירח רגשני ונוסטלגי כזה, במרובע לסרס בבוקר, זמן שבו אנחנו ככה מתעסקים עם נושאים של טיפוח ותמיכה מצד הסביבה. אחרי זה יש משולש לנפטון אחר הצהריים, בערך בשעה 4 בצהריים, תזכרו מרגישים לפני ומרגישים אחרי את ההשפעה לכל אורך הדרך. המשולש הזה לנפטון בעצם עושה אותנו פחות דורשניים, עושה אותנו יותר שלווים, יותר שנטי, וזה דווקא נהדר. יש גם משושה לוונוס באותו הזמן בכלל, תיקחו את מה שאמרתי ותכפילו פי שניים. אבל החל מ-8 בערב הכל נהיה כבר יותר קשוח. קודם כל יש לנו 150 לשבתאי, ולאחר מכן בערך בחצות, תזכרו, מרגישים את זה כמה שעות לפני, יש מולות לפלוטו, שזה זמן של המון דרמה, זה זמן שצריך להיזהר בו, ולא בעצם להגיע לפיצוצים. צריך היום לוותר על עמדות כוח, ולא להיכנס למאבקי כוח. צריך להסתכל על, וזאת תמה שחוזרת בכמה ימים האחרונים, להסתכל על הסיטואציה הרגשית קצת מהצד, ועם מוח ישר, ולהרגיע את עצמנו, או להרגיע אנשים אחרים בסביבה, בלי להצבן יותר. מרקורי גם היום נמצא בקזימי, בליבה של השמש. זה אומר שהכוכב מועצם בנקודה הזאת, למרות שהוא ברטרו. ואנחנו יכולים לכוונן כוונות, לקבל תובנות, ולעשות החלטות לגבי ניווט החיים שלנו בהמשך הדרך. יופיטר סוף כל סוף מתחיל לצעוד קדימה במשולש לוונוס. השפעה חיובית מאוד של הרחבת אופקים, של פתיחת הדרך, שנעשית בצורה מאוד הרמונית, וזה יפה לראות. זהו, פחות או יותר. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מצוין, להתראות.